טוב. אני אפתח את זה. לא, זה מחק לי את זה. שנייה. טוב, אנחנו הגענו, היינו באמצע התרגיל הזה, נכון? חשבו תגובות, תגובות היה לנו, עשינו מומנטים, בסדר גמור. פה אני רק יוסיף, בסוף כמובן רק צריך להראות שיש לנו 20 פחות 20 שווה ל-0. סבבה, זה בעצם א', היה לנו ל... חשב תגובות ומהלכים. בואו נראה מה מבקשים בבית. לסרטט את החתך, לחשב מרכז כובד, סבבה. החתך סימטרי יחסית, הוא סימטרי בכיוון אחד. נראה. רואה, בהמשך למה שאמרתי, בגלל שהוא סימטרי בכיוון אחד, אני ארשום לנו את זה. אתה איתי? בטעות זה התנתק. כן. אני מראה. באתי לרשום, בגלל שהחתך סימטרי בכיוון x, מרכז הכובד ב-x יהיה שווה ל-0. בסדר, זה אומר ש-x היא ממש פה. על ציר ה-Y, ממש פה במרכז, ו-YC נצטרך לחשב, יש לנו שני חתכים של U ולמעלה פלטה, כלומר, קודם כל בואו נוציא את הנתונים של ה-U הזה, עקרונית זה אמור להיות, להבין מה השטח ומה המרכז שלו, מה אתה אומר? שציר ה-Y על, בעצם על ה-0, אנחנו מחשבים את ה-X, נכון? וה-0 בדיוק. נכון. Okay. אם זה לא ברור לך ואתה תחשב, אתה תראה שיצא לך אותו דבר בסופו של דבר. טוב, אז השטח של החתך U זה 53.3 סמ"ר. אז שטח של UPV 280. אז יש לנו, והשטח של הפלטה, יש לנו 3 כפול 21 שווה ל-63 סמ"ר. סבבה. עכשיו נרשום מה ה-Y שלו. נגיד אני אקרא לו Y של זה. בעצם 28 זה הגובה חלקי 2, 14 סנטים. רגע, יש עוד פלטה קטנה, אוקיי, בואו נתקן את זה רגע. זה אומר, זה עוד סנטימטר, אז יהיה לנו להוסיף את ה-1 סנטימטר הזה. נכון, בעצם מה המרכז כובד של החתך U? מוסיף סנטימטר, שזה הגובה של הפלטה הזאת, ועד לאמצע שלו, שזה עוד 14. כן, אמצע לאמצע. כן, זה יוצא לנו 15. יש לנו פלטה נוספת, עוד רגע נראה אותה. שנייה אני אעשה לפי הסדר, אז זה Y של פלטה עליונה. סליחה, זה לא האמצע, זה הפלטה עד האמצע, כמובן.
כן. כן. זה מתחתית ועד לאמצע של אותו חתך. בסדר? ככה עושים לכל אחד ואחד. אז לפלטה העליונה מהתחתית יש לנו סנטימטר, ועוד 28, ועוד חצי שלו, עד לאמצע שלו בעצם. יש לנו 1, עוד 28, ועוד 3 חלקי 2, עד לאמצע שלו. זה יוצא לנו 30 וחצי. בסדר, עכשיו נעשה את השטח של הפלטה התחתונה. אז זה 1 כפול 21 זה 21 סמר. המרכז שלו מאוד פשוט, באמצע שלו זה 1 חלקי 2 וחצי סנטימטר. נכון? עד פה הכל ברור? כן. זהו, אז עכשיו יש לנו את הנוסחה למרכז כובד. קוראים לזה YC, זה כאילו פשוט Y של הסנטר. גובה המרכז. אז זה אומר סכום השטחים כפול המרחקים שלהם. חלקי סכום השטחים. זה אומר נגיד הראשון שלנו זה השטח, זה 53.3 כפול 15, עוד 63 כפול 30.5 ועוד 21 כפול חצי. נכון? זה המונה בעצם. אז זה פה וזה השטחים. בואו נראה מה יוצא מהדבר הזה. בחלקי סוגריים זה. זה הגובה שיצא לנו. סנטימטרים. בסדר? כן. מעולה. התשובות ל-X ו-Y. אוקיי. ג' סעיף הבא. תקבו את מומנט האינרציה בכל כיוון. בעצם נצטרך לכל אחד ה-X עצמי. שים לב תמיד איך מציגים את החתך בספר, כי לפעמים הופכים אותו בתרגילים מסוימים, ואז מחליפים את ה-X עם ה-IY. במקרה שלנו מציגים אותו באותה צורה, אז לא מחליפים ביניהם כמובן. לוקחים את מה שנתון, בואו ניקח את הנתונים האלו, וחתכנו, נרשום, בואו נסדר את זה קצת, יוצא לנו איזה טבלה כזאת, IX, IY. נעשה גם לפלטות. עכשיו לא לשכוח, הנה כבר עשיתי טעות קטנה, מה הטעות אתה יודע? יש לנו שני פלטות, את זה הייתי צריך לכפול בשתיים. פה זה, זה הפלטה, ואת זה בשתיים, וגם פה אני צריך לכפול בשתיים. אז בואו נראה מה זה משנה לנו. מה אתה אומר? לא, למה? למה? יש לנו פעמיים את החתך U. בטעות התחשבתי אליו כפעם אחת. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בסדר? בואו נתקן את זה רגע. אוקיי.
לחלקי סבבה. בסדר, אז זה קצת שינה לנו את התוצאה. עכשיו בואו נסדר את הערכים האלו. אז ה-X וה-Y לא בעיה, פשוט ניקח אותם מפה. אז 6280 סמר, סנטימטר ברביעית, לא סמר, סליחה. זה לפה, פה 399. את הפלטות כמובן נחשב פשוט. אני מראה רק שהיחידות פה הם סנטימטר ברביעית. כמובן שאפשר גם לרכז פה. יכול אפילו תמיד בתחילת התרגילים האלו לעשות את זה, לרכז פשוט את כל הנתונים, ואז הכל נהיה פשוט יחסית. אפשר נגיד A בסמר, אחרי זה רק להציב, ויהיה לנו YI בסנטימטר, רשמתי את זה ככה. אז בואו נראה מה היה השטח, מקודם רשמנו אותו, 53.3, ה-Y שלנו זה 15.3, יפה. עכשיו בואו נעשה פלטה תחתונה, 210 על 10 נגיד. אז IX, בגלל איך שהוא מוצג, זה 21 כפול 1 בשלישית חלקי 12, יוצא לנו פשוט 21 חלקי 12. כמו שזה אפשר להציב את זה. כמובן אם רוצים לצמצם, נגיד זה 7 חלקי 4. זה קריטי. IY, זה יצא לנו הופכי בחישוב, כלומר, אני שם בשלישית, ואז הערך הוא אחר לגמרי. בואו נראה, 21 בשלישית חלקי 12, משמעותית הרבה יותר גדול. שטח כמובן חישבנו מקודם, זה יוצא לנו פשוט 21. Y ראינו שזה חצי, ונשאר לנו אותו על ה-30. פה זה 3 בשלישית, בואו נראה מה יוצא לנו. 21 חלקי 12 כפול 3 השלישית. אוקיי, 47, 25. פה יש לנו, נעשה את זה בשלישית, פשוט יהיה הדבר הזה פי 3, כאילו כבר חישבנו, זה פשוט לכפול אותו ב-3, את המספר הזה. בואו נראה, 7-1. סבבה, שטח חישבנו 63, וגובה חישבנו. בן, אם אפשר אחרי זה, אני רוצה לעבור איתך על משהו, אני חושב שלא בתפקיד. מה שבא לך, אתה רוצה עכשיו לעבור? מה, דבר אליי, מה שבא לך? כי אני לא כזה סגור על כל הנושא של המאמץ מותר, וכל מה, יש מאמץ מותר נכון שהוא, ראיתי פשוט בחוברת שאתה הכנת. כן. קריסה שאתה צריך את ה-W, נכון? ובלי קריסה זה בלי ה-W, משהו כזה, טיפה מבלבל. כן, פעם שעברה עשינו את זה.
כן, אני פשוט, אתה יודע, רוצה אולי לרענן, אתה יודע, אפילו לדבר על זה, ואני, אתה יודע, אזכר אולי. פעם שעברת אתה מדבר, בתרגיל הזה אתה מדבר. כן, דיברנו על זה פה, אם אתה רוצה תרגיל אחר, מה שבא לך, אני איתך. זה משהו ספציפי? לא, האמת שלא, אני משהו ספציפי. אז תראה, מה היה פה? פה היה לנו עמוד. אם אני מסתכל, יש לי פה עמוד. מה שקורה בתרגיל הזה, הוא מקבל מאמץ לחיצה. הכוח הזה, יש עליו כוח לחיצה. הכוח הזה זה בלחיצה. אז מה שקורה בעצם, שאלו אותנו לחשב את המאמץ עליו. הנה, אם החתך תקין, ומה המאמץ עליו בעצם. אז לקחנו, קודם כל שיש קריסה, אז האורך גם הוא מאוד חשוב, מה האורך העמות על החוץ, מה הכוח עליו כמובן, מה השטח, כלומר, כאילו אני אסביר לך, כשאין לנו לחיצה, זה וזה לא רלוונטי. ואך ורק, אני אסמן לך אותם. לחיצה. תראה עוד פעם, זה פשוט עמות, זה המצב שלו, אם אתה תראה את הכוח הצירי עליו, הוא לחוץ. מה זה? בסדר? אני מבין מה אתה אומר, כן, אני מבין מה אתה אומר, אבל מבחינת הנוסחה עצמה, היא אותה נוסחה, נכון? רק שאתה לא צריך אולי את ה-W או שאני טועה? לא, אולי אתה מתבלבל בין W לאומגה, יש את אומגה שזה דומה ל-W. סליחה, כן, זה אומגה אז. אז מה שמוסיפים שם בעצם כשיש לך קריסה אתה עושה את השלבים האלה. זה שלב ראשון, קודם כל אתה מוודא, בודק מהו אורך קריסה. אורך קריסה יש לך מקדם לפי הסכמה, שגם יש לך את זה בדף עזר. כן. סבבה, אז כשהבנו שזה 0.7 יוצא לנו שזה האורך קריסה. עכשיו, את האורך קריסה זה שלב שני, מוצאים תמירות, ככה זה נקרא הלמדה הזאת, תמירות. על פי נוסחה, ככה מחשבים תמירות. אורך קריסה, אני אדגיש את זה, שזה יהיה הכי ברור שאפשר. אותו אורך קריסה, חלקי I. בסדר, חלקי זה בעצם. כשאתה עושה אורך קריסה חלקי ה-I, אז אתה יכול למצוא בעצם את הלמדה, את הלמדה שזה התמירות. ברגע שמצאנו את התמירות, אז אפשר ללכת לטבלאות ולחשב את אומגה. עכשיו, איך אתה יודע לאיזה טבלה ללכת? אם אתה תסתכל, פה רמזו לנו מה סוג הפלדה. ST37, כן. כן, אז הלכנו בעצם לטבלה מתאימה, אני הולך לטבלאות קריסה, שזה בעמוד 49, הלכנו ל-37. לפי זה הוצאנו, נכון, הצלבנו פשוט את הלמדה, והוצאנו את האומגה. פה זה ערך של אומגה. איפה זה? שנייה, נחזור לזה. מצאנו אומגה. שזה מקדם בעצם שכופלים בו בגלל הקריסה, זה המקדם הזה. כלומר, המאמץ זה אותו חישוב, רק שאתה כופל במקדם שהוא תלוי בתמירות. אז מצאנו את המקדם, עשינו חישוב של מאמץ, שמאמץ זה כוח צירי חלקי השטח של החתך, הון ה-A הזה, כופלים באומגה שזה 1.5. זה נטו אמרת יחידות, אם אתה עובד ביחידות האלה, לא משנה אם זה בלחיצה או מתיחה, תמיד תצטרך לכפול בזה, וכל חישוב של מאמץ של לחיצה ומתיחה, כי אנחנו עוברים פה מיחידות של עומס בטון למאמץ בקילוגרם, אז יש לנו את המקדם הזה. ראינו שזה גדול מ-1600, כי אמרו לנו, אם אני אסתכל בתרגיל, אמרו לנו מאמץ מותר זה 1600. זה היה פעם 1400? לא יודע, תראה בתרגיל מה מבקשים ממך, אל תתקבע.
יכול להיות הרבה דברים. בסדר? אז דווקא ברוב התרגילים שאני מכיר זה באמת 1600, אבל אל תתקבע, תראה מה אומרים לך לפי זה תלך. אז אמרנו, נבדוק. אחרי עכשיו, מה אמרו לנו? שים לב, מאוד תלוי בתרגיל. פה ספציפית, אמרו לנו להשאיר חתך באותו גודל, כלומר רק לשנות את העובי שלו. אמרו לנו, אז נשארנו עם אותו גודל, הלכנו ל-RHS, ופשוט, הנה, 80 על 80, היינו על 3-6, אז בדקנו 5, אחד גדול יותר. כן, זוכר. עוד פעם, הזנו את ה-I שלו, את ה-A שלו, ועשינו את החישוב עוד פעם. בסדר, אז הנה ה-A, הנה ה-I שלו, של החתך הזה, עשינו את אותו חישוב עוד פעם, יצא מקדם קריסה קצת גדול יותר, כי זה מה שקורה, דיברנו על זה אז, שאם יש לנו את האופציה, עדיף רק טיפה להגדיל את החתך, כלומר, אם היו נותנים לי את האופציה, הייתי מעדיף דווקא להגדיל מפה, מהחתך הזה, לפה. אבל לא היה לי את האופציה, לא נתנו לי את האופציה הזאת. בסדר, אז הגדלנו רק את האובי, רק את ה-T. האובי זה בעצם המידה הזאת, הפנימית. כן, אני יודע. סבבה. הנוסחה של המאמץ היא באותה נוסחה, זאת אומרת ברור, זה רק לכפול במקדם מעבר לנוסחה הרגילה. כן, כן, בדיוק, לא, בסדר, סבבה, בסדר גמור. בסדר, אז זה הכל, אין שם איזה משהו. אז רק לשים לב מה הסכמה, לפי זה זה המקדם, למדה ואומגה, זה כאילו שלושה שלבים נוספים, זה אני ארשום הוצאת אומגה על פי מהטבלה. הוצאת מגה מטבלה עמוד 49. אז זה השלבים בעצם שנוספו לנו. כמובן דיברנו על זה, הנוסחה הזאת טיפה שונה ממאמץ מתיחה. בסדר? נחזור רגע לתרגיל שלנו, היינו בעצם אנחנו רוצים לחשב את המומנט אינרציה. בואו נראה מה יוצא מפה. אז יש נוסחה למומנט אינרציה של חתך מרוכב. I, נגיד X של חתך מרוכב שווה לסכום ה-IX העצמי, כלומר אנחנו ניקח את המומנט אינרציה של כל אחד ואחד מהם, ועוד סכום של שטח של כל אחד כפול המרחק מהמרכז בריבוע. נרשום את זה ש-DI, נגדיר אותו שזה יהיה ברור, D מרחק החתך מהמרכזית. כלומר, אם נרצה לחשב פה, יהיה D לכל כיוון, בואו נעשה את זה פשוט ככה, חתך חתך, אני אסביר, זה יחסית פשוט, ברגע שמבינים את העקרונות. אז אם נראה, קודם כל בואו נעשה IX של כל אחד ואחד, אז יש לנו 6280 ועוד 7 חלקי 4 ועוד 47.25. מה חסר לנו רק? עוד פעם אותו עיקרון, זה יש לנו פעמיים, אז אני אכפול אותו ב-2. סבבה, אז לכל הקטע הזה התחשבתי. כל ה... סכום של המומנטי אינרציה. יהיה לנו ועוד שטח שלו 53.3. עכשיו נכפול את זה ב-Y בעצם, זה הגובה שלו מהתחתית.
אבל מה המרחק שלו מהמרכז? צריך הפרש. בעצם אני ארשום את זה שזה שווה ל-YC פחות YI. כשאני אומר I, סתם שתבין, I זה אומר זה אינדקס. מה זה אינדקס? זה כאילו אם אני מדבר עליו, אז זה יהיה I. אם אני מדבר עליו, זה I. כאילו זה פשוט סוג של כזה, כל אחד בפני עצמו. זה כל מה שזה אומר. זה כמו ה-DI בקיצור, זה לא... כן, בדיוק, על אותו עיקרון, סתם שלא יבלבל אותך הדבר הזה. אז מה נעשה פה? פשוט נחשב, אז יהיה לנו זה, פחות 15, כל זה בריבוע. אז זה בעצם אחד מהם, ויהיה לנו, עכשיו זה גם פעמיים יש לנו את זה, כי זה פעמיים יש את ה-UPB. עכשיו יהיה לנו את שלו, אז זה ועוד A, ה-A שלו זה 21, כפול, עוד פעם, זה המרכזית, פחות חצי, בריבוע. נשאר לנו אחד אחרון, ועוד, זה פחות 30.5 בריבוע. עכשיו שמתי את זה ככה, כי המחשבון יודע לקרוא את זה כמו שצריך כשזה ככה. שנייה. הנה התשובה. טוב, אז יהיה לנו הראשון רק את התשובה, אז זה שווה זה סנטימטר ברביעית. אז אותו דבר נעשה בכיוון Y. בכיוון Y כל התוספת שטיינר, שבעצם התוספת שטיינר זה הדבר הזה, ככה זה נקרא, יתאפס לנו. למה? בואו נסתכל על זה רגע. ואז החישוב הוא מאוד פשוט. זה הפשוט של X, Y סליחה, זה Y, Y. אז מה קורה פה? קודם כל בוא נסכום את אלה שזה מאוד פשוט, זה פשוט כמו שזה. יהיה לנו בעוד זה, בעוד זה. בוא נראה מה זה יוצא ואני אסביר למה אנחנו לא עושים את התוספת שטיינר של השטחים. קשור לציר ה-Y שם? כן, זה קשור, כי מה אמרנו? מה זה ה-DI הזה? זה המרחק מהמרכזית. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על כל חתך וחתך, נגיד נדבר על הפלטה, מה המרכז שלו בכיוון Y? כאן, נכון? מה המרכז של החתך הכולל? גם כאן, נכון? מה ה-DI שלו? 0. המרחק הזה בכיוון X, מרחק בין המרכז שלו למרכז של החתך הכולל הוא 0. ואותו דבר על ה-UPB, אם אני לוקח את שניהם, המרחק שלו לצורך הדוגמה זה בערך פה, יהיה לי איזשהו מרחק כזה, אותו דבר לצד השני, כלומר אחד מאפס את השני. אם אני מסתכל על המרחק של שניהם ביחד, המרכזית שלהם זה גם פה. ואותו דבר עם הפלטה הזאת, המרחק אליה זה 0. עכשיו עוד פעם, אם הדבר הזה לא ברור לך, אתה פשוט אמור לחשב רגיל, אמור לצאת לך אותה תוצאה, כל הביטוי שקשור למרחקים האלה, כל הביטוי שקשור לזה, צריך להתאפס לך בכל מקרה כשמדובר בכיוון Y. בסדר? כן.
אז זה מה שיוצא בכיוון Y, והרבה פעמים זה מה שעושים באחד הצירים, נותנים סימטריה ואז זה מתאפס שם. ברוב המקרים זה באמת בכיוון Y, אבל אי אפשר לדעת. אז חישבנו את המומנטי אינרציה, מאמצים. אז עבור סעיפים ד' ה', בואו נתחיל מד'. אומרים לנו עבור המומנט המקסימלי בשדה DC, בואו נסתכל רגע. DC זה פה, זה המומנט 20 טון מטר. אז עבור 20 טון מטר, שים לב שיש לנו לפי סיבים מסוימים. מה זאת אומרת? אני אסביר. ניקח רגע את החתך מול העיניים. אנחנו יודעים שהמרכזית היא איפשהו פה, שה-YB הזה זה בעצם הדבר הזה. נגדיל אותו קצת, שאת זה נגדיל. עכשיו אז ה-YT, שזה בעצם המרחק לסיב העליון, זה אותו דבר, רק אני אעשה את הכל פחות זה. כלומר נעשה 32, זה הגובה הכולל, נפחית ממנו את זה, 32 פחות זה, אז זה הגובה העליון. ואז מה יקרה לנו בעצם? ניקח פה את הפירוץ מאמצים. תמיד במומנטים במרכז המאמץ חייב להיות שווה לאפס. נסדר את זה קצת, ניתן קווים כאלה, קווי עזר. עכשיו, בגלל שהמומנט חיובי, המאמץ בתחתית הוא יהיה חיובי, ועוד פעם, כל הדברים האלה שאני אומר לך אמורים להיות לך גם בדפי עזר, והמאמץ למעלה יהיה שלילי. בגלל שאנחנו מדברים על מומנט חיובי באזור הזה. עכשיו, זה מינוס. עכשיו בוא נחשב, המאמצים יהיו שונים. למה? אתה רואה, יש לך WX שונה לסיב התחתון, ו-WX אחר לסיב העליון. WX, מה הוא אומר בעצם? WX, זה בעצם נקרא מומנט סטטי, זה ההתנגדות של החתך למומנטים. אז דיברנו על זה, זה WX. בסדר? אוקיי. אז בעצם כאילו אומרים לנו לסעיפים האלה, עזוב מה מצאנו, עזוב, מפשטים לנו, הנה WX לסיב העליון, הנה לתחתון, תתמודד. כאילו רק מפשטים לנו מאוד את החישוב. כי עקרונית, אם לא היה נתון לנו, היינו לוקחים את IX, היינו מחלקים ב-Y הזה, היינו מוצאים את ה-WX לסיב העליון, אם היינו מחלקים בזה, היינו מוצאים את ה-WX של הסיב התחתון. Okay. ממש פישטו לנו, אז בואו נבדוק, מאמץ סיב עליון הוא שלילי, מאמץ של הסיב עליון על פי נוסחה עושים M חלקי WX של הסיב העליון, אמרו לנו זה 2600, אז יש לנו 20 חלקי 2600, 10 בחמישית, בוא נראה מה הדבר הזה יוצא,
יפה, מאמץ לא כזה נורא, יחידות קילוגרם לסמר. בעצם כל התרגילים חוזרים על עצמם בנוסח שונה. שם לב. פחות או יותר, כן. לא, לא המציאו את הגלגל, זה בטוח. כל, תראה, כל מבחן מנסים קצת להכניס לך איזשהו תחכום ודברים ש, שאולי לא נתקלת בהם בעבר. ברגע שתעבוד כמה שיותר על ההבנה שלך, אז באמת לא משנה מה יתקילו אותך, אתה תדע להתמודד. עכשיו, בסיב התחתון זה יהיה לנו חלקי 1600. נעשה כזה דבר. אז זה יצא מאמץ כזה. זהו, אז יש לנו את המאמצים, אפשר לרשום אותם, זה של הסיב העליון. אז סרטטנו, חישבנו, זהו, זה מה שביקשו בדלת. בסדר? כן. מעולה, בואו נראה סעיף הבא. היי, עבור המומנט בסמך B, אותו דבר, פשוט מומנט אחר. מה היה לנו בסמך B? בואו נראה. 21 טון מטר שלילי. אז יראה קצת אחרת. בואו ניקח את זה כבסיס. פה זה יהפוך ל-21. המאמץ העליון עכשיו יהיה חיובי, כי המומנט הוא מותח סיב עליון. 21 חלקי 2600 כפול 10 בחמישית. אני עושה כפול, זה המאמץ שלו, המומנט גדל קצת, אז המאמצים גדלו קצת בהתאם. ניקח את זה רגע ונעשה התאמות. מה לא נראה נכון בפירוץ מאמצים? מה לא נראה נכון? אמור להיות ככה. כמו שאמרתי, למעלה החיובי, למטה השלילי. כי עוד פעם, זה מומנט שלילי. מומנט שלילי הוא גורם למאמץ חיובי למעלה. מומנט חיובי גורם למאמץ חיובי למטה. בעצם עניין של איזה סיב מתוח. זה המומנט. פה זה המתיחה, איפה שהראש של החץ זה הלחיצה. זה מומנט שלילי. אם אני אסתכל על המהלך מומנטים, הוא מותח לי ככה. מה שהראיתי עכשיו. לעומת זאת מקודם היה לנו מהלך מומנטים כזה, מותח למטה, לוחץ למעלה. זה מה שהמהלך אומר בצורה פשטנית, מופשטת, איפה שאתה רואה את המומנט, שם זה הסיב המתוח. אם זה למטה, הסיב התחתון מתוח ולהפך. עקרונית גם אמור לך, להיות לך את זה מסודר בדפי עזר. לא נתנו פה שום דבר. בסדר, יש פה משהו אולי שהוא לא ברור, משהו שאתה, יש לך שאלות, דגשים. לא צריך לעבור על זה, זה הכל. אוקיי, בדיוק, תעבור, אחרי זה תראה שאתה מוצא גם את כל הכוונות הדרושות בדפי עזר. כן. אתה יודע להפנות את עצמך והכל. סבבה, אז זה היה התרגיל הזה. תרגיל 3, יש לנו פה איזושהי קורה, אוקיי. בסדר. טוב, שלב ראשון לחשב את התגובה בפרק ותגובות בסמכים. בואו נראה.
תרגיל כזה. נלחצתי לרגע כי זה היה מחוק, אבל יש לנו 8 טון, סבבה. אין מה להילחץ, הכל ברור. שנייה, רגע, נדקו לך שירותים, סי, בינתיים אתה יכול לזה. טוב. פה יש לנו ברד לשנייה. שלוש כפול שמונה, אז 24 טון, זה השקול פה. מה עוד יש לנו? זה בסדר, פה נעשה את השקול שלו. פה זה 2 מטר. בוא נראה מה יש לנו פה. פה זה 4 כפול 6 חלקי 2, זה יוצא 12. השקול שלו. זהו, חוץ מזה זה 8 טון, אין בעיה. אז עכשיו אפשר להתחיל לחשב ריאקציות. אז נגיד, שלב ראשון, דיברנו על זה אז, כבר בשיעור הקודם, קודם כל שאתה רואה פרק, זה לחשוב איזה צד יותר יציב, צד שמאל או ימין? איזה צד יותר יציב אתה אומר, שמאל. נכון. אז תמיד מתחילים לחשב מהצד הפחות יציב, כלומר מצד ימין, DCH. אז DCH אני עושה פה, יש לנו סמך מדומה פה. סמך מדומה. ארבעון אמרנו. ויש לנו אחרי זה 2 מטר ושתי מטר. הבא, בוא נראה. זהו, אין פה עוד עומסים. אז זה די פשוט. נכון?
היה פשוט עומס מרוכז, כאילו ברגע שאנחנו רוצים לחשב ריאקציות, ככה אנחנו רואים אותו. כאילו, כאילו מרוכז, כן, לצורך חישוב ריאקציות. זה אומר שאם אני עושה, זה DCH. DCH. אז נגיד אנחנו עושים סכום מומנטים על נקודה D. אז יש לנו 4 כפול 24 פחות 6 כפול CY, ריאקציה ב-C בכיוון Y, שווה ל-0. בואו נראה מה יוצא לנו מפה. לנו CY שווה ל-16 טון. סבבה, ומפה בעצם CY מצאנו, ונעשה סכום מומנטים על C. אז אם אנחנו עושים סכום מומנטים על C, יש לנו 6DY. ופחות 2 כפול 24. עושה לנו פה ככה, חלקי 6, היה לי פה 8 טון, ואז צריך לוודא, כמובן עם סיגמא FY, שהכוחות מתאפסים לנו. יש לנו CY פלוס DY, פחות 24, אמרנו זה 16, זה 8, אז יוצא שווה ל-0. תקין. בסדר? עכשיו הריאקציה שמצאנו ב-D, לצד השני בכיוון ההפוך. בדיוק. בואו נסתכל רגע על הדבר הזה, נסדר אותו רגע. אז אמרנו ש-D זה 8 טון. פה 5 טון מטר. מה עוד אמרנו? 12 טון פה. סמך. סמך. ושמונה טון. דברים שהם לא רלוונטיים. הצלחתי, ניקח פה את ה... למידות. מה עוד יש לנו? נוסיף את האותיות של A ו-B, הסמכים. ונוסיף את המידה הזאת שלנו. טוב, אז יש לנו פה, זה קטע E-D. העברנו את השמונה טון. טוב, אין פה יותר מדי. הדבר
יש לנו סכום מומנטים אוקיי, בואו נראה מה יוצא. קודם כל יש לנו 2 כפול 8 עוד 12 כפול 4 ועוד 5 זה 5 טון מטר פחות 10 BY, שהמרחק ל-BY זה 10 ועוד 12 כפול 8, נכון? נכון. רבה, בוא נראה מה יוצא לנו מכל זה. רבה, זה יצא בי וואי שווה 16 וחצי. אז עכשיו נעשה סכום מומנטים מ-B. אז יש לנו 12 כפול 8 עוד 10 AY פחות כזה זה 4 ועוד 2 זה 6 כפול 12 עוד 5 ועוד 2 כפול 8. בוא נראה מה הדבר הזה יוצא. אז פה יוצא 4 וחצי. זה AY. בוא נבדוק האם הכל מתאפס לנו. תראה איפה היא צריך להיות שווה לאפס. תגיד, מהלך S, נכון? הגזירה. כן. אנחנו לא מתייחסים לכוחות בפרקים, נכון? הסברתי את זה אז, שבפרק אתה תראה בעצם את הכוח שאתה רואה במהלך. כלומר, אם אני רואה, יצא לי פה בפרק ב-DY 8, במהלך בגזירה אני אראה בפרק 8. ובמומנטים תמיד מתאפס שם. בסדר? אוקיי. אז סיגמה FY שווה לזה. בואו נעשה פחות. פחות 8 ועוד 8 פחות 12. משום מה זה יוצא לי 11. בואו נראה אם יש לי פה איזה טעות או משהו. בואו נדבר את זה, זה 11. כאילו לא מתאזן לי. בואו נבדוק עוד פעם, זריז. אוקיי. יש מומנט טעות, הוספת? כן, הוספתי פה ופה. בואו נעשה את זה עוד פעם, זריז. 2 כפול 8 ועוד 12 כפול 4. פחות, עוד 5, פחות 10 BY, עוד 12 כפול 8. אין, זה חייב לצאת ככה. נראה עוד פעם. ועוד 12 כפול 8. כן, זה יוצא בסדר. רגע. לא, כאילו מרגיש לי שמשהו פה התפספס. זה 8, 8 וזה 12. אוקיי, זה 16 וחצי. משהו, אוקיי, זה בסדר, זה בכיוון הפוך עוד פעם, כי אם אני מעביר את זה אגף זה יוצא כזה דבר, זה יוצא כיוון הפוך, זה סתם טעות בסימן. ואז מה קורה לנו? AY עוד פעם, הוא ללמטה יצא. ואז זה יהיה לי פחות. זהו, וזה מתאפס. כי באמת מספרית לא ראיתי שום טעות, סתם התבלבלתי בסימן. ו...
R, אם אתה תחשוב על... יצא לך מינוס שם בזה? כן, זה מאוד הגיוני. אם אתה תסתכל, אתה תראה שכמעט כל הכוחות מנסים לסובב הכל ככה. נכון. אתה אומר איך המערכת תתנגד, נכון? יש את זה מנסה לסובב ככה, ואת זה... הכוח היחיד שהוא יחסית מאוזן, שהוא ביניהם זה זה. גם זה מסובב ככה. אז מה שקורה בעצם, BY מתנגד למומנט הזה בצורה הזאת, ו-AY מתנגד ככה. ממש יוצר איזשהו מומנט מנוגד. בסדר? אז זה מאוד הגיוני. מתאפס לי גם, זה סתם היה טעות שם בסימן. אז זהו. זה מבחינת הסעיף הזה. ממש חסכו עלינו בסעיף 4 נקודות, בסדר. עכשיו לחשב מהלכים. קודם כל גזירה זה 9 נקודות. נסדר את זה קצת. כן חשוב להראות דגש שיש פרק, מאוד חשוב. בואו נראה, זה בעצם הגזירה. קודם כל, ב-E יש לנו כוח ללמעלה, זה אומר, בואו נעתיק רגע מאז, איפה החישוב כוחות גזירה וכל זה, שוב מהלכים. אז יש לנו 0 פלוס 8, כי יש 8 טון בנקודה E. זה שווה ל-8 טון. כלומר, זה ייראה בצורה הזאת. עולים פה 8 טון. עכשיו בואו נראה מה עוד יש לנו. מפה ועד ל-A, אין שום כוח, זה אומר שמפה ועד ל-A קו ישר. זה נקודה A. קו ישר, אז הגובה של כל הדבר הזה זה 8. זירה חיובית לקטע הזה. עכשיו ב-A יש לנו את AY. AY ראינו שהוא 4.5 טון למטה. תחשב את זה. קודם כל תמיד אני לוקח את הגזירה שהייתה לנו ואת השינוי. זה יוצא 3.5 טון. אנחנו יורדים. יורדים 3, 4.5, ערך עד פה. זה 3.5.
עכשיו, הקו הזה הוא לא בהכרח נכון, כנראה הוא טעות, בוא נסתכל רגע על העומסים, ושם לסמן את הנקודה, יש לנו עומס משולש, אם אתה תסתכל בדף עזר, עומס משולש כזה, בגזירה הוא נראה ככה, הגיוני, פה הגזירה היא 0, ואז היא גדלה, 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 זה ההיגיון שלו. עומס מפורז, כן. בגלל שזה משולש, אז בואו נסדר את זה, זה לאורך 6 מטר, בואו נחשב אותו גם. אז זה 12 טון, אז יש לנו 3.5 פחות 12. נראה לי 8.5 במינוס. נעיף את הקו הזה. אז פה היה לנו חיובי ופה שלילי. אוקיי, מה יש לנו בנקודה הזאת? מפה ועד לנקודה B אין שום כוח חיצוני, כלומר עוד פעם קו ישר. אז זה 4 מטר קו ישר. אופה, מה קרה? למה מחקתי? סבבה. יש לנו את הקו הישר הזה. גם ערך שלילי. ואז ב-B יש לנו את BY, ש-BY זה 16.5 למעלה. נעשה חישוב. S4, אז יהיה לנו זה ועוד 16.5, יהיה לנו 8 טון. וכן, ואז זה יוצא לנו כמו שצריך, יופי. עכשיו בין הפרק לסמך אין שום כוח חיצוני, מה יש? רק יש מומנט טהור, מומנט לא משפיע על גזירה באופן ישיר, בסדר? נתייחס אליו רק במהלך מומנטים בהמשך. זה עלייה חיובית, נכון שם? נכון. אז רואה, זה ממש נראה ככה, מה אמרתי לך מקודם? שבפרק באמת אנחנו נראה הערך הזה 8 שהוא פה בפרק, ראינו את זה ב-DY, ראינו שזה 8. ככה אתה יכול לבדוק את עצמך, לראות שיצא לך ערכים הגיוניים. בואו נמשיך. אז מה יש לנו עכשיו? עכשיו זה עומס מפורס. עכשיו איך אני מחשב עומס מפורס? אני עושה את זה בצורה הזאת. אני צריך לראות מהרגע שנתקלתי בעומס המפורס, עד מתי אני מחשב, עד העומס החיצוני הבא. עומס חיצוני זה גם סמך יכול להיחשב כעומס חיצוני, זה אומר שבמקרה הזה אני אחשב את השינוי בגזירה מ-D ועד ל-C, לא, עד לסמך. שקול לא נחשב? מה זה? שקול לא נחשב? לא הבנתי, מה נחשב? לא הבנתי את השאלה, לא שמעתי. סליחה, אתה יכול לחשוב על זה רגע? אולי אני לא הבנתי לך נכון. עוד פעם, כשמחשבים גזירה, רואה את החישוב הזה, זה היה אך ורק לריאקציות. כשאני מסתכל על גזירה, הנה אני מסתכל על זה נקי. עכשיו הגענו ל-D ואני רוצה לראות איך אני מחשב את הגזירה הלאה. אז איך אני מחשב את הגזירה הלאה? אני צריך לראות איפה הכוח הבא שלי. כלומר, סתם שתבין באופן עקרוני, אם אני חותך את הדבר הזה,
אני רוצה להראות. מה עשיתי? אני מסדר את זה. מה שבאתי להראות זה הדבר הבא. כאילו אם אני חותך ואז מסתכל אל הימין, נכון? אז מי די, ועלה אני הולך, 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 כרגע זה אותו עומס, בום, פתאום אני נתקל בסמך. בסמך יש לי פה ריאקציה, נכון? אני אהיה חייב להתייחס אליה. אני לא יכול לחשב את כל העומס. זה יהיה לא נכון. יש לי שינוי בגזירה בסמך. גם אם היה לי כל עומס כלשהו, לא יודע מה, נגיד אם היה לי בתרגיל איזשהו עומס פה, או עומס כזה, לא משנה. עוד איזה סמך. בכל אחד מהדברים האלה אני פשוט עוצר ומחשב עד לשם את השינוי בגזירה. הבנת את ההסבר? כן. אז כרגע במקרה שלנו נחשב את השלוש כפול שש עד לסמך. אז יהיה לנו, אז הגזירה הבאה, זה היה 4, זה יהיה 5, אז היה לנו 8 קודם כל, פחות 3 כפול 6, סך הדבר הזה יהיה לנו 16, לא, כן, 10. כן. מה שאני רוצה להגיד לך זה משהו שהוא לא נכון בעצם, כי השקול הוא בעצם החלק מהעומס המפורס, אז אי אפשר להתייחס אליו כמשהו שמשפיע על הגזירה. נכון, זה כאילו, תראה, מה שאני עושה בעצם, בעצם אני מחשב, מפרק את העומס בצורה כזאת, אני אומר, יהיה לי שקול אחד כזה, ואז יהיה לי זה אחד, ואז יהיה לי עוד שקול. CH, כן. שהוא 2. וביניהם כמובן אני אתייחס לריאקציה הזאת, אני לא יכול להתעלם ממנה. כלומר, יהיה לי בגזירה ירידה כזאת, ואז קפיצה ללמעלה, ואז ירידה, שאמורה להיסגר ב-0, כי שם קצה חופשי. לא, כן, כמו שלא מתייחסים למשולש שהוא שם, בתחילת התרגיל. כן. בסדר, בסדר. הדבר הזה קורה על אותו דבר, גם אם היה לי סמך פה, בדרך כלל לא עושים לכם את זה כי זה יחסית מורכב, אבל אתה צריך לחשב עד אליו, תמיד. בסדר, אז זה מה שיצא לנו פה, אז בוא נראה, אז חישבתי כרגע את השקול הראשון, זה יצא לי ככה. עכשיו יהיה לנו להתייחס לגזירה בנקודה. אז היה לנו 10, ועוד, בואו נראה מה הריאקציה בנקודה C, 16. משהו פה לא הגיוני לי, כי זה היה מינוס 10 אמור להיות. רואים, אני מסתכל על זה, ואז זה מינוס 10, ואז זה נהיה הגיוני, אז זה 6 טון. כלומר, בואו שנייה אני אצייר את זה כמו שצריך, אז היה לנו את הסמך ב-C, דבי. פה זה בי. כלומר, יהיה לנו נקודה כזאת, לא אמרנו שזה יהיה מינוס 10. אז קפצנו ב-C, קפצנו 16 למעלה, אז הגענו ל-6, נראה את זה. אז זה בדיוק החישוב הבא, זה אמור להיסגר לנו ככה, בואו נבדוק את זה, שזה מתאפס לנו כמו שצריך. בעצם ההמשך זה השקול של הקטע הזה, CH,
שזה מינוס 3 כפול 2, זה בדיוק סוגר לנו מ-6 ל-0. שש פחות שלוש כפול שתיים שווה אפס. בסדר? מעולה. עכשיו מחשבים מומנטים. המרחק הזה, נגיד, יש לו נוסחה, צריך לזכור איך עושים את זה. יש לך את הדף נוסחאות בשלוף, אתה יכול לשלוח לי אותו שנייה? כן, בטח. תשלח לי ונסתכל על זה, כי נצטרך את זה כדי לחשב את המומנטים. הפרבולה שמנה, הפרבולה רזה, נכון? כן, תשלח את כל הדף, נסתדר, אני אקח את מה שצריך. גם יכווין אותך, אני אראה לך איפה זה, על מה מדובר בדיוק. פה הגענו למומנטים. זה דווקא, מה שעשינו עכשיו זה 9 נקודות. זה סבבה, ואז יהיה לנו עכשיו עוד 9 נקודות על המומנטים. סקרין. למה הוא לא נותן לי לעצור את זה שנייה? טוב, לא משנה. יפה, מה שרציתי להראות לך, שיש חישוב למרחק. לא, זה לא מסומל פה, הנה. אתה צריך לראות איזה עומס מפורס יש לנו, אבל זה לא משנה. ה-X בעצם, אומרים לך, תלוי. בוא אני אקח את זה מול התרגיל שלנו. פה אבל זה מתאפק, רשמת משהו אחר. אה. יש למעלה בעמודה הראשונה, כן, נראה לי אתה מדבר על החישוב אולי, על זה אתה מדבר? כן, על השטחים. אני חושב שזה זה, לא יודע, אולי אני טועה. לא, אבל נסתדר, אל תדאג. זה כרגע אני לא מתייחס אליו. שנייה רוצה להראות לך, קודם כל נצטרך להבין מהו X. מהו המרחק הזה. מה באתי להראות לך? בעצם יש לנו, רואה איזה משולש כזה. נכון. כלומר, אנחנו נמצא, X בעצם זה המרחק משמאל לימין. נסתכל רגע על התרגיל. אז ה-X הזה, כך כזה, אז רואה, זה הנוסחה, נבדוק את זה שנייה, זה בעצם X שווה, נגיד נקרא לו X1, שורש פעמיים כוח גזירה כפול L, אז פעמיים המספר הזה, פעמיים כפול 3.5 כפול L זה 6, וזה בעצם, את זה מחלקים בעומס המפורס, שבמקרה שלנו פה, אני רואה כמה זה 6 היה, 4. נחלק את זה ב-4. בואו נראה מה זה יוצא. אהה, את זה רציתי, לא משנה כבר, בסדר. אז 2 כפול 3.5 כפול 6 כ-4, כל זה בשורש נשים. זה
במטר. פשוט נעשה את זה ככה. יופי. אז זה המרחק. פה דיברנו על זה, זה נוסחה יותר פשוטה. x2 זה פשוט s חלקי q, שה-s שלנו זה, נרשום s חלקי q, שה-s זה 8 טון, הגזירה הזאת, וה-q הוא 3 לדעתי, הנה כן, 3. אני אשאיר את זה ככה, אפשר לשים את זה ככה, זה בערך 267. אז זה מה שיוצא פה. זה אפשר עכשיו לחשב מומנטים, כי עכשיו אנחנו יודעים למצוא את כל השטחים למיניהם. אז קודם כל שטח ראשון מאוד פשוט, 8 כפול 2. אני אקח את זה רגע. רגע, מומנטים. זה יהיה לנו 8 כפול 2 שווה 16 טון מטר. זה הראשון. שני, יהיה לנו זה כפול זה כפול 2 שליש, נכון? נכון. עכשיו באמת, אני אסביר לך מה קורה בעצם. הדבר הזה, שם יש את הנוסחה הזאת, אני בדרך כלל מעדיף, אם אפשר להימנע ממנה, אני אראה לך איך אפשר גם להימנע מהנוסחה הזאת. אבל בסדר, בוא נעשה את זה פשוט רגיל, דעתי לא יהיה בעיה. אז פה יש לנו 3.5 כפול 3, 24, כפול 2 שליש. נראה מה יוצא. אוקיי, אז יצא לנו 7.96. ערך הבא. בוא נראה את הנוסחה. אני כבר אחשב את זה ידנית, כי אני מבלבל עם כל הבלגן הזה. אז ה-Q שלנו היה לנו 3, לא, איפה זה? 4. יש לנו 4, ה-L זה 6, זה האורך של העומס. סבבה. עכשיו יהיה לנו, פה מה אמרת שאמרתי לך? יכול להיות שזה שלילי? לא, מה שאני אמרתי לך, לא, זו הנוסחה פשוט. מה זאת אומרת, לחשב את זה צריך, זה הנוסחה. כן, זה. אוקיי, בסדר, סבבה. זה מאוד ברור מה שרשמת פה, זה הכל. שהפרבולה מתאפסת. בכל מקרה, כל הדבר הזה הוא שלילי. השטח עצמו הוא שלילי, אז אני אסדר את זה, נוסיף מינוס לפני. זה כפול זה, ועוד שטח של הפרבולה. ויהיה לנו פחות הגובה שלה. הגובה שלה זה 3.5. וזה כפול 6. בואו נראה מה יוצא מהדבר הזה. אז זה ככה ועוד ככה.
יפה, אז יצא משהו כזה. אז בהיגיון, סתם רוצה להבין, כן, הגיוני שזה יותר גדול, כי זה 8.5, זה הרבה יותר גדול. תודה. נסדר את זה. היה לנו פה היסטוריה 10.56. זה אמרנו במינוס, כי זה שטח שלילי. שטח הזה. עכשיו, 8.5. זה כמובן לא נראה ככה, כן? כי בתכלס, אם אתה רואה 3.24, הפרבולה היא בערך פה. אתה מבין? זה אמור לראות ככה יותר... יותר נורמלי. שים לב, מאוד חשוב לי, פשוט מאוד קשה להראות את זה, אני קצת ידגיש את זה, שזה מתחיל ממש ישר, ואז, כאילו בכוונה אני אוהב להדגיש את זה, נותן קו ישר, ואז זה מתחיל, כאילו זה לאט לאט גדל. בסדר, ואז זה נראה יותר הגיוני. טוב, אז חישבנו את זה, שטח הבא 8.5 כפול 4, כליל. רגע, לא התייחסתי, פה פשוט התייחסתי לזה כשטחים, בוא נקרא לזה שטחים. איזה מקסימום, נסכום את השטחים, אתה מוצא גם מומנטים. פה אמרנו, זה 8.5 כפול 4. זה מינוס 34. מה זה הבא? 8 כפול 2. ו-16. אז פה יש לנו 8 כפול 8 חלקי 3, וזה שטח משולש. נכון? זה המשולש הזה. בוא נראה רגע, המומנט אמור להתאפס כבר בפרק, כלומר, הסכום של כל השטחים האלה צריך לצאת לי 0. אתה מבין למה? בוא נראה רגע שנייה. כלומר, לא רק השטחים. מה אתה אומר? איפה הפרק ב-D? אז ב-D אמור להיות 0? אתה יודע מה, אני אעשה לך את זה פשוט. שנייה, בוא נחשב את כל השטחים ואני אסביר את זה, אל תדאג. נעשה את זה רגע. התחלנו עם השטחים, נסיים איתם ואני אסביר הכל. בוא נראה מה הדבר הזה יוצא רגע. 8. אוקיי. זה השטח הזה. מה נשאר לנו? עוד שני שטחים ואני אסביר לך הכל. אז פה בעצם, אם אני עושה 6 כדי למצוא את המרחק הזה, 6 פחות 8 חלקי 3, זה המרחק 3 ושליש, אז A7, נעשה את זה ליד זה. השטח השביעי, בעצם השטח שלו. שווה ל-10 כפול. זה חלקי 2, כי זה גם משולש. Mm-hmm.
אז זה השטח הזה, ונשאר לנו שטח אחד אחרון. שטח אחד אחרון, 6 כפול 2 חלקי 2. כן, רק אחרי הסעיף הזה אני אזוז, בסדר? מה שבא לך? טוב, סגור. זה יוצא לנו 6. מה שאני אומר בפרק, המומנט חייב להתאפס. כלומר, אנחנו צריכים לבדוק. בוא נעשה עכשיו, נתחיל את המומנטים ונראה שזה קורה. אני אעשה רגע איזה בדיקה זריזה לראות שזה הולך להתאפס לנו. כלומר, היה לנו 1, 2, 3, 4, 5 שטחים לפני, ועוד יש שם מומנט טהור שאסור לפספס. בדיוק, המינוס 5, אם אתה לוקח את המומנט טהור שם, זה מתאפס. עכשיו 1, 1, שנייה, בלי להסתבך. בואו ניקח רגע הדבר הזה. זה עמוד חדש. נראה איך המומנטים אמורים להיראות. אז זה מומנטים, זה בטון מטר, חיובי למטה. עכשיו את כל זה, נראה בעצם שזה אותו קו עזר מלמעלה. נוסיף גם של הפרק. טוב, אז ראינו, שטח ראשון זה שטח של מלבן, 16 הוא חיובי, זה אומר שזה ירד ככה. אז פה יהיה לנו 16 מטר. זה חיובי. סבבה, מה עוד יש לנו? שטח הבא. יפה, הפרבולה הזאת היא גם חיובית. אז זה ייצור לנו גם פרבולה. אז מ-16 נוסיף את השטח הזה. כלומר, יהיה לנו M1 שווה 0 פלוס A1. A1 ראינו שהוא 16. M2 שווה 16, שזה בעצם ה-M1, ועוד A2. A2, חישבנו אותו, זה השטח הזה. 7.56. 7, נכון? 56? כן. הדבר הזה יוצא לנו 23.56. בגלל שהיה לנו פרבולה, סימנו גם את הקו הזה. לא, הייתי אמור לסמן את זה. אז בואו נראה. תמיד זה הסתבכת עם הסרטון של המומנטים. תמיד איפה שהגזירה מתאפסת, שם יהיה לי מומנט מקסימלי. חישבתי כרגע השפעה של השטח הזה, עוד השפעה של השטח הזה, המומנט שאני אראה עכשיו יהיה פה. בסדר? כן. הקו הזה בעצם מסמל אותו. טוב, כמו שאמרתי, פה יש לנו פרבולה, במומנטים הפרבולה נראית הפוכה, נראה לי רואים את זה, בואו נראה, הנה יש לנו עומס מפורס כזה, אז זה בעצם, ראינו באמת שהגזירה נראית ככה, המומנט נראה ככה, שזה בדיוק מה שאני בא לסרטט עכשיו, את הגזירה סרטטנו כבר ככה, עכשיו מומנט. זה
אז זה רק רגע נסדר ככה. ופה אמרנו שזה 23.56. סבבה. ערך הבא, M3, נפקיט את השטח הזה. פה אולי זה לא ברור, אבל כן, זה אמור להיות כזה, כן? זה... שים לב לזה. אז פה יהיה לנו פחות 10.56. M3 שווה עוד 10.56, נשארנו עם 13. אז פה נהיה ב-13. סבבה, עכשיו, בעצם עד עכשיו הייתי בעומס המשולש, זה השטח החיובי שלו, עכשיו התייחסנו לשלילי, ערך הבא יהיה לנו מינוס 34, זה ההשפעה של השטח הזה, שטח מלבני, כלומר מלבני זה בקו ישר, הוא שלילי אז זה יהיה ללמעלה, מומנט שלילי זה ללמעלה, כלומר אז זה M4, היה לנו 13, פחות, השטח הזה חושב כבר 34, שווה מינוס 21. עכשיו כזה זה יהיה. אמרנו זה חיובי. זה שלילי. ועכשיו עקרונית זה אמור להתאפס לנו, אבל בואו נראה איך. קודם כל הגענו לסימון הזה פה, צריך להסתכל תמיד על העומסים, זה בנקודה B. עכשיו תראה, פה קצת סיבכו אותנו. פה קצת סיבכו אותנו, כי אני אסביר מה הכוונה. יכול להיות שחישבתי את זה לא הכי... אני אראה לך את זה שנייה מול העיניים. בדומה למה שאמרנו על החישוב גזירה פה, נכון? עם שחילקנו את זה, גם פה צריך לשים לב לעניין הזה. שיש לנו את ה... שנייה נסדר את זה. שיש לנו את המומנט הזה בעצם. כלומר, מה עושים במקרה כזה? מחשבים עד למומנט ומהמומנט. כן. אז שנייה אני אתקן את עצמי. בוא נתקן את זה רגע. קודם יש לנו, התיקון הוא אמור להיות, על זה רגע, זה 8.5 כפול 4, זה פה, ועכשיו, סבבה, עוד לא ראינו את זה, עכשיו אנחנו נראה את זה. אז זה יהיה לנו קודם כל כפול 1, בסדר, שזה גם שווה לחבר שלו, נקרא לו A5 כוכבית. כאילו יש משמאל למומנט ומימין למומנט. כלומר, קודם כל אני אתייחס לשטח שמשמאל למומנט. השטח בעצם הזה. הזה. לפני שאני נתקל במומנט בעצם. אז יהיה לי לעלות ב-8, אז אם אני עושה מינוס 21 ועוד 8, אז יהיה לנו M5 שווה מינוס 21 ועוד 8, שווה לנו ל-13 במינוס, נוסיף את המינוס,
זה, לא, סליחה, בוא נסדר את זה באמצע כזה. אז זה אמרנו שזה 13. עכשיו אמרנו, יש לנו את המומנט הטהור. המומנט הטהור, נסדר את זה קצת. המומנט הטהור, בוא נראה מה הכיוון שלו. כיוון כזה זה חיובי עם השעון. זה אומר שבנקודה תהיה לנו קפיצה. אנחנו הגענו למינוס 13, אז M6 ו... מינוס 13 ועוד 5, כי המומנט הטהור הוא 5, שווה לנו מינוס 8. זה מתאפס פה בעצם. אתה אומר? שזה מתאפס, נכון? נכון. אז פה יהיה לנו מינוס 8, ואז נמשיך באותו שיפוע. בוא נראה. כן, ואז זה אמור להיסגר לנו מהמינוס 8 ל-0. הפרק חייב להתאפס כמובן, צריך לוודא את זה. סבבה. זהו, נשאר לנו שטחים אחרונים, אז יש לנו את השטח הזה, אמרנו 10, 6, 7, 10 ו-2 שליש. אז עכשיו הגענו ל-0, בואו נרשום את זה רגע. M7 שווה מינוס 8 ועוד 8 שווה ל-0. M8, אנחנו מהפרק הלאה, התחלנו מ-0, עוד פעם ועוד, זה יהיה לנו, ועוד 10 ו-2 שליש, שווה ל-10 ו-2 שליש. עכשיו, פה אמרנו, יש לנו עומס מפורס מלבני, אז הפרבולה, על אותו עיקרון, בוא נוריד קו עזר, צריך לעשות פה קו עזר. הנקודה שבה זה מתאפס. עקרונית אני ממליץ לך לעשות שרטוטים בדף אחד וחישובים בדף אחר. בוא נצטרך עם הסרטוט של המומנט. בעצם לא יכול כמעט ולהמשיך בתרגיל, נכון? זה מה שתוקע אותי. איך אתה אומר, בלי הסרטוט של המומנט, כן, זה חשוב, בטח, למאמצים והכל, בטח. תתרגל את זה הרבה, כן, אם אתה, אם קצת קשה לך, תתרגל כמה שיותר, בסוף, אין, זה הפתרון לכל דבר שהוא מסובך. תתרגל הרבה וזה נהיה יותר ויותר פשוט. אז פה יש לנו 10 ו-2 שליש, ואז אנחנו נעלה, רגע, לא, אז פה יש טעות, בסדר, זה שטח, שנייה, אז אני אסדר את זה, זה לא טעות, אז יהיה לנו 10 ו-2 שליש, M9, יש את הערך הזה, פחות 16 ו-2 שליש, נשארים עם 6, במינוס כמובן. אז פה ב-C אנחנו נהיה במינוס 6. זה ממשיך בצורה הזאת, ב-0. חילקנו זה לשתיים, אתה יכול להראות לי? את זה? למה הוספתי את הקו? מה השאלה? כן, בדיוק. סתם, זה מראה שזה המומנט המקסימלי, זה המומנט בקו הזה. אוקיי.
פר, ניקח, בוא נוריד גם קו עזר מהפרק. אז הכל מתאפה, הכל ברור. עין יש מהפרק, סבבה. פה לא סימנתי אותו. בסדר? אתה יכול, בוא אני אסדר לך את זה זריז, פשוט שיהיה לך אחד ליד השני. ממליץ לך באמת גם לסרטט את זה ככה. אז הכל יהיה ברור. אני אקח את זה עם המידות. רואה, יש לנו הכל מסודר. יכול לעבור על זה אחרי זה ככה כמו שצריך. תמיד אני ממליץ לך לסרטט ממש בצורה הזאת, כאילו שיש לך קווי עזר. כן, כן, זה מצוין. צריך לשים גם קו עזר נגיד פה, שנבין שזה בא מהמומנט הטהור. הכי נכון והכי פשוט, כאילו באמת, כי לא עשיתי את זה, אז חשוב לי שיהיה לך כעזר. תעשה לך סרטוט של העומסים מעל הגזירה. כאילו בוא נוסיף לך כזה אחד. ואז אתה באמת סגור פיקס. זה שיהיה לך, בוא ניקח את אלה. זה טוב. סידרתי לך אותם פיקס. אתה מבין? ואז הכל מול העיניים, אתה יכול להבין בדיוק מי נגד מי, וזה נראה מאוד מסודר, ובעצם מהמומנט הטהור. בסדר? 100%. טוב, אז אני מעביר לך את זה. רשום לי גם זה, ומחר אני נבחן, אז אני אעדכן אותך, אתה יודע, אני אסמס לך. בכיף, יאללה, תן בראש. תודה רבה, בן, תודה. בכיף, יאללה, ביי. ביי.